חדשות ספורט, יום רביעי 15 במאי, היום ברבע לתשע בערב, בסמי עופר בחיפה, שידור ספורט 5. מכבי נתניה מול בני יהודה בגמר גביע המדינה בכדורגל. מכבי נתניה זכתה פעם אחת ויחידה בגביע המדינה בכדורגל בשנת 78, ובני יהודה זכתה שלוש פעמים בעבר בגביע המדינה בכדורגל בשנים 68, 81 ו-2017. אז כאמור, מכבי נתניה זכתה פעם אחת ויחידה בגביע המדינה בכדורגל בשנת 78, ואז היה ניצחון 2-1 על בני יהודה. למכבי נתניה כבשו באותו משחק עודד מכנס דקה שלישית וגריאני דקה של 16. גריאני דקה 16 צימק יהוד בן טובים בסוף המשחק. בסיום, מכבי נתניה זכתה בגביע המדינה בכדורגל בשנת 78 עם ניצחון 2-1 על בני יהודה, וזאת הייתה הזכייה היחידה של מכבי נתניה בגביע המדינה בכדורגל. כדורגל, קובי רפואה סיים את תפקידו כמאמן הפועל תל אביב. עומר חנין, השוער, צפוי לשחק בקבוצה הגרמנית מינץ בבונדסליגה. כדורגל, דגו יאמן את עירוני קריית שמונה. כדורגל, גריזמן עוזב רשמית את קבוצת אתלטיקו מדריד. כדורסל, שנה הבאה יש שינוי בליגה בכדורסל שיהיו סדרות רבע הגמר. טוב משלושה משחקים, יהיו סדרות רבע הגמר הטוב משלושה משחקים וסדרות חצי הגמר הטוב משלושה משחקים וסדרת גמר הטוב משלושה משחקים, וכמובן לא יהיה פיינל פור בליגת העל בשנה הבאה. אלה היו שינויים בליגת העל בשנה הבאה, וכמובן יש עוד שינויים נוספים. כדורסל, סדרת גמר הלאומית. המנצחת בסדרה זו, סדרת הטוב מחמישה משחקים, תעפיל לליגת העל. מכבי חיפה ניצחה אתמול בחוץ את גליל עליון 81-80, ומכבי חיפה מובילה בסדרת הטוב מחמישה משחקים מול גליל עליון. מכבי חיפה מובילה בסדרה בתוצאה 1-0 על גליל עליון. כדורסל, הליגה הישראלית בכדורסל, היום התמודדו באר שבע מול גלבוע גליל, נס ציונה מול נהריה, מכבי תל אביב מול אשדוד. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.